שלום וברכה. אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק בספר יונה שבתרי השר. והגענו בשעה טובה ומוצלחת אל פרק ב'. מה? ספר יונה שבתרי השר. שבנביאים שבתנ"ך. פסוק א'. האמת היא שאת פסוק א' למדנו. מה? הגענו לג'. היה שאלה על ב' למה זה דג ודגה. כן, וענינו על זה? טוב, אז נתחיל שוב מפסוק א', אבל נקרא אותו בזריזות. וימן השם דג גדול לבלוע את יונה, והיא יונה בימי הדג שלושה ימים ושלושה לילות. מה זה העניין של שלושה ימים, קודם כל? ההפרש בין ישראל לעמים הוא שלושה ימים. למשל, נאמר, היו נכונים לשלושת ימים, לפני מעמד הר סיני. אומרים לפרעה, דרך שלושת ימים נלכה ונזבחה לשם אלוהינו. וגם מצאנו ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה. זאת אומרת ששלושה ימים, זה מציין ההפרש בין ישראל לעמים. למה צריך שלושה ימים? יש במובן הטכני שזה הזמן הנדרש כדי לצאת לדרך אחרי ברית מילה. כן, מסוכן לצאת לדרך כשאדם נימול, הוא צריך להמתין שלושה ימים. מה זה אומר? זה אומר שהעולם מתקדם, ואתה לא מתקדם. אם כן, יש הפרש בין הקצב של התקדמות העולם הכללי, הטבעי, לבין הקצב של התקדמותו של עם ישראל. יש לנו פיגור של שלושה ימים. הפיגור הזה מבטא את ההפרש בין שתי היסטוריות, אפשר לומר, בין שני אופני זמן בין ישראל לעמים. זה במובן הטכני. אבל למה זה שלושה ימים באמת? שלושה ימים, שלושה זה לפי המהר"ל... מה? כל דבר שבו יש הפרש מהותי זה שלושה. מסביר המהר"ל. שאם יש לנו למשל שלושה לבנים, אחת על גבי השנייה. העליונה... התחתונה היא תחתונה, נכון? הלבנה העליונה היא... סם, אני חוזר. הלבנה התחתונה היא תחתונה. האמצעית היא עליונה או תחתונה? היא עליונה ביחס לזו שתחתיה, אבל אין לה עליונות אלא יחסית. לעומת זה, העליונה ממש, השלישית, היא עליונה במהות. כי גם אם נסיר מתחתיה את זו שמתחתיה, עדיין תישאר עליונה. זאת אומרת, הפרש מובהק הוא שלוש. וכך גם שינוי בנפש. למשל, השינוי המובהק ביותר שאנחנו מכירים בנפש, הוא החזרה בתשובה. תשובה דורשת שלושה שלבים. חרטה, קבלה ווידוי. זה שלושה שלבים. אז כך שאם אנחנו מדברים על היום בתור יחידת החיים של האדם, אז שלושה ימים זה המפריד בין מצב אחד למשנהו, בין זהות אחת למשנהה וכדומה. ולכן יונה צריך לעבור שינוי, אז הוא שלושה ימים ושלושה לילות. במעי הדג. בסדר? והתפלל יונה אל השם אלוהיו. ממעי הדגה. דגה... זה כבר דג נקבה. אמרו חז"ל, הכניס אותה, כלומר, שהדג הקיא את יונה, והוא נכנס לדגה. והדגה הזאת הייתה מעוברת, ובה 365 אלף דגיגים. אתם יכולים לתאר לעצמכם את יונה, עובר ככה, יש לו כל מיני דגיגים שנכנסים לו בנחיריים, באוזניים, בעיניים, בפה, וכל גופו
מותקף בדגיגים. מה בעצם הוא לומד שם? הוא לומד מה זה חיים. אין דבר יותר חי מאשר עיבור. כי העיבור נושא בתוכו את מה שעתיד לבוא. וכאן בתוך הדגה זה מיליוני מיליונים של כל מיני דגיגים. מה רוצים ללמד את יונה? את הערך של החיים. והערך של החיים גובר על הערך של מידת הדין. כי לפי מידת הדין של יונה, אין עניין להחזיר את נינווה בתשובה, ולא עוד אלא הוא עצמו רוצה ליפול. יונה בורח והוא יורד, ואחר כך הוא יורד אל ירקתי הספינה, ובתוך הספינה הוא גם נרדם, ומשם מורידים אותו עוד אל תוך המים, אל תוך הדג. כלומר, התנועה של יונה היא תנועה של מוות. וכל מה שקורה לו זה תנועה של חיים. זה הניגוד בין החיים לבין המוות. כן, עד כאן ברור? טוב. והתפלל יונה. שזה דבר מעניין, עד עכשיו הוא לא התפלל. עד עכשיו הוא התנגד. יש לנו בתנ"ך תיאור של אדם כזה, גם כן, שעבר ייסורין ובסוף התפלל. יוב. נכון? יוב, קוראים לו אסונות. מה הוא אומר? השם נתן, השם לקח. עכשיו, עוד אסונות? מה אפשר לעשות? הכל בסדר. באים החברים, מסבירים לו, יש לך חטא, אין לי חטא. אולי תעשה משהו, שום דבר. דומה מאוד, נכון? יש לו ייסורין, גם כמו ליונה יש ייסורין. להיות שלושה ימים בתוך הדג זה ייסורין. ובסוף, השם נגלה אל יוב, ויוב אומר, טוב, הסכמתי, מסכים איתך. על כן נמאס וניחמתי על אפר ואפר. נו, ומה קורה? לא קורה כלום. נגלה השם אל רעי יוב, אל אליפז, התימני, אומר לו, חרה אפי בך ובשני רעיך, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב, ואתה, לכו אל עבדי איוב, ויתפלל בעדכם, כי את פניו אסע. טוב, אז הולכים, אליפז התימני, ובלדד השוחי, וצופר הנעמתי, ומבקשים איוב, תתפלל עלינו. ואז איוב מתפלל, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. וישב השם את כל אשר לאיוב למשנה. זאת אומרת שמה שצופה מאיוב זה היכולת להתפלל. לפני כן הוא לא היה מתפלל, הוא היה מקריב קורבנות. הקרבת הקורבנות זה סדר העולם. צריך שהעולם לא יתקלקל, אולי חטאו בניי וברכו אלוהים בלבבם, ככה יעשה איוב כל הימים. יש לו רוטינה, רוטינה פולחנית, רוטינה דתית, אבל אין לו שום אפשרות לצאת מן המעגל הזה. זה מה שאמר השטן, הלא אתה סחת בעדו ועד ביתו וכל אשר לו מסביב מעשי ידיו ברכת ומקנה ופרץ בארץ. אז הוא שכח אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני באמת מעוניין בשיחה עם איוב. אז תפגע בו. יפגע בו עד שהוא יפנה אליי. אז גם פה יש משהו דומה עם יונה, נכון? מתוך המצב הירוד שבירודים, משם מתפלל יונה. אין, איך אומר רבי נחמן מברסלב? יש מקום שממנו אפשר רק לעלות. זה המקום הנמוך. המקום הנמוך ביותר הוא המקום שממנו אפשר רק לעלות. אז זה מה שנאמר כאן, והתפלל יונה. אל השם אלוהיו, ממעי הדגה. ויאמר, קראתי מצער לי אל השם ויענני, מבטן שאול שיבעתי, שמעת קולי. ותשליכני, מצולה, בלבב ימים, ונהר יסובבני, כל משבריך וגליך עליי עברו. שימו לב שהוא משתמש בביטויים שנמצאים גם בספר תהילים. הספרות התהילימית הייתה ידועה, נאמר ככה. ואני אמרתי, נגרשתי מנגד עיניך, אך אוסיף להביט אליך על קודשך. עפפוני מים עד נפש, תהום יסובבני, סוף חבוש לראשי.
מה? מה זה עפפוני? עפפוני? שהם סובבים אותי. סוף זה או צמח ים. מה? צמח ים, עצות. או שזה ים סוף, בהנחה שהוא היה בים סוף. או שהוא בסוף הים, סוף, לגמרי למטה. בסדר, הוא עושה סיבוב בעולם. כן? לקצווה, מה? הלך מיפו, לא? כן, אז מה? זה, אפשר לעשות סיבוב, מה? תוך הדג. תוך הדג. הדג הזה הוא דג רציני, מה? לא סתם. חבוש? מה? מה הבעיה? אני כאילו חבוש בתוך הים. לקצווי הרים ירדתי. הארץ. מה זה להיות חבוש בתוך ים? רואים, לא? יש שם דג, והוא תקוע שם בפנוכו. חבוש, אסור. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. נכון? לקצווי הרים ירדתי. הארץ בריחיה בעדי לעולם. ועם כל זה, ותעל משחת חיי, השם אלוהי. משחת כמובן בור עמוק. בהתעטף עליי נפשי, את השם זכרתי. ותבוא אליך תפילתי, אל היכל קודשך. שימו לב, פעמיים הוא מזכיר את ההיכל. אך אוסיף להביט אל היכל קודשך, ותבוא אליך תפילתי אל היכל קודשך. היינו מצפים שהביטוי הזה יופיע גם בפעם השלישית בסיום התפילה שלו, כי אנחנו באמצע התפילה עדיין. אלא יש צורת כתיבה בתנ״ך שאופיינית למכתם, מכתם לדוד, שיש כמין חרוז שחוזר פעמיים או שלושה, ובפסקה האחרונה איננו מופיע. זה צורת הכתיבה של פעם. אבל יש יותר מזה. חז"ל אמרו, מאיפה היה יונה שואב את רוח הקודש? היה עולה אל שמחת בית השואבה, ובתוך השמחה הייתה חלה עליו רוח הקודש, שורה עליו שכינה. אז בעצם יונה זוכר את המקור של היניקה שלו, היכל קודשך. למרות שבפשטות כאן היכל הקודש זה אולי דווקא המקום הפיזי ירושלים, הכוונה היכל הקודש, המקום העליון, כן? כלומר, המקום העליון שבו מתקבלות התפילות, כמין מקדש של מעלה. בסדר? משמרים אבלשיו, חסדם יעזובו, ואני בכל תודה אסבך לך, אשר נדרתי אשלמה ישועתה לשם. שימו לב מה יונה אומר בתפילה הזאת. הוא לא מבקש. נכון? הוא לא מבקש. למרות שהוא אומר, אוסיף להביט אל היכל קודשך, אבל זה לא בקשה. הוא קובע שכך. נכון? אני אוסיף להביט אל היכל קודשך, ותבוא לך תפילתי אל היכל קודשך. זה יקרה הן בעולם הזה, או, ואם לא, אז בעולם הבא. כלומר, יש ליונה ביטוי של געגוע מטאפיזי. הגעגוע הזה, זה הבסיס לתשובה. מה זה לחזור בתשובה? התורה אומרת. ושבת עד מצוות השם אלוהיך. מה אתה אומר? נכון. כלומר, אני זייפתי פסוק, זאת האשמה חמורה. הכוונה... החזרה בתשובה איננה לחזור בתשובה אל המעשים, אלא לשוב אל השם. כן? ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, התוצאה של זה תהיה ועשית כל מצוותיו. כי לא ייתכן שאני שב אליו ואני מלא עבירות. לכן אני גם נותן לליבי לתקן את העבירות, ולכן אני מקיים את המצוות. אבל זה תולדה של השיבה. קודם כל יש הגעגוע המטאפיזי, הרוחני, ההשתוקקות, ומתוך כך אני גם מקיים את המצוות. יונה כאן מבטא את ההשתוקקות הזאת. הוא איננו חוזר בתשובה
על הסירוב שלו להחזיר בתשובה. נכון? הוא בורח, הוא עדיין ממשיך לברוח. עד רבה, הוא אומר, אתה הורדתי את המקום הכל כך נמוך הזה, זה מצוין, נוכל סוף סוף להיפגש. בעצם שוב ממשיכה תנועת המוות במידת מה. בסדר? אם הוא ימות. הרי איך כתוב? ותאמרו, הן הראינו השם אלוהינו את כבודו ואת גודלו. היום הזה, ודבריו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ועתה, למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. מה הם חשבו לפני ההתגלות בני ישראל? מה הם הבינו אחרי? לפני כן הם חשבו, כי ידבר אלוהים את האדם ומת. ואז בתפיסה הזאת, המוות זה דבר שכדאי. לא כדאי למות? להיפגש עם השם. שווה, לא? כל מיסטיקאי יגיד לך את זה. פתאום מתברר, ידבר אלוהים את האדם והחי. ואתה למה נמות? זה הפך להיות מיותר. ועל זה התורה אמרה, החיים והמוות נתתי לפניך, ובמקום לבחור במוות כפי הנטייה הטבעית של נשמתך, אתה תבחר בחיים. נכון? ובחרת בחיים למען תחיה. ואתה וזרעך לאדמה. זאת אומרת ש... יונה, לעומת זה, הוא הולך בכיוון הפרטי שלו, ההשתוקקות להיפגש עם האלוהות, והיא לא הלכה אצלו לאיבוד בשום מצב, גם כשהוא מגיע לקצבי הרים ובעד בריחי הארץ. בואו, עכשיו, הוא אומר, ותעל משחת חיי, השם אלוהי. נכון, אתה מעלה את חיי מן השחת, אבל לאן? אל היכל קודשך, זאת אומרת, היכל קודשך הרוחני, העליון, זאת אומרת, הוא רוצה למות, בעצם. מובן? כן. נכון, מות נמות כי אלוהים ראינו. ומה עונה שמה, מה עונה שמה אשת מנוח? לו חפץ השם לאמיתנו, לא הראינו את כל אלה. נכון? אבל יש פה סברה, הסברה היא סברה אנושית. כן, אצל ברוב הדתות זה ככה. שיש השתוקקות של מוות כדי להיפגש עם האלוהות, או אפילו לכלות בה. זה קשור לנזרות? ודאי, ולפי זה גם הנזירות היא האידאל. כן, מה אתה רוצה? אם הוא רוצה לרות, אז מה המומית הזה שהוא אומר את ההסבכה לך אשר נדרתי? ואני בכל תודה הסבכה לך אשר נדרתי השלמה. ישועתה לשם. יש פה כמה אפשרויות. יכול שבפסוק הזה הוא משנה דעה. שבפסוק הזה הוא משנה דעה. יכול להיות שהוא מתכוון לסבוח את עצמו. כי הרי לא מצאנו שהוא שילם נדרים. יכול להיות, יש מפרשים שאמרו את זה, שהוא מתכוון נגד המלאכים שבספינה. כן? שהם נודרים נדרים לאלוהי ישראל אחרי שהם זרקו את יונה. אבל מאיפה הוא יודע? זו השאלה. כן. כן. נכון. זה לא סותר. יש בזה אמת. רק שלא רק המוות. אהו. בסדר. עכשיו, אבל בכן, פה יונה עבר חוויה מסוימת. שהוא עבר איזשהו שינוי. כיוון שהוא עובר איזשהו שינוי, אז יש ניסיון מחודש. ויאמר השם לדג, ויקה את יונה אל היבשה. הגאון מבילנה מסביר, אתם זוכרים את הפירוש של הגאון? איך הוא הסביר? מה, אתה לא זוכר? היית פה בשיעור שעבר. נו. הגאון הסביר שיונה זה משל לנשמה. נכון? והספינה זה הגוף. והים זה העולם הזה. היבשה זה העולם הבא. נכון? זאת אומרת, בעצם זה תיאור של, של מהלך הנשמה שעוברת גלגול. בעצם כל הסיפור של יונה לפי הגרא, זה תיאור של גלגול הנשמות.
אבל גם בלי להיכנס לפרשנות כזאת, רואים שיונה עובר גלגול. בעצם הוא נולד מחדש. ויקה אותו אל היבשה. זאת אומרת, יש הזדמנות. נתנת לך הזדמנות. הן כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. להציל נפשו מנישחת לאור באור החיים. איפה זה כתוב, מה שאמרתי? ביוב, נכון? שמה בדיוק איפה שאליהו מסביר שניתנת לאדם הזדמנות מספר פעמים. הן כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר להציל נפשו מנישחת לאור באור החיים. אז הרמב"ן מסביר שזה נאמר על הגלגול. הרמב"ם מסביר שזה נאמר בעולם הזה. אבל בכל מקרה יש נתינת הזדמנות. זה לא כל הזמן. מדי פעם, גם במהלך החיים של האדם, יש זמנים מיוחדים, וזה קורה פעמיים שלוש בחיים, שיש הזדמנות לקבוע מחדש את המסלול. תמיד יש לנו בחירה חופשית. אבל היא מורגשת וממומשת במיוחד בצמתים מאוד ספציפיים בחיים. אז גם פה יש משהו כזה ליונה. פרק ג' זה בסגנון השירי, זה יכול להיות ככה. כן. הנה, אתה רואה פה, יש רשי, אני קורא לך ברשי. ימה דסוף תלה לעל מן ראשי. שהראו הקדוש ברוך הוא ים סוף. וחברו ישראל בתוכו, שהיו שתי עיני הדגה כמין שתי חלומות, חלונות, הוא מסתכל ורואה כל מה שבים. עשה סיבוב כזה, כן? במצפה תתיימי. כן, בתוך העיניים של הדג, מסתכל. יש מדרשים שמשהו ראה את הלוויתן, אמר לו אהלן, וכל מיני כאלה. ראה את האבנים שעתידים להיות בבית המקדש, ראה הרבה דברים. ראה את בני קורח. ועשה סיבוב. לך דעה איפה הוא הגיע, אולי לפולינזיה, לאוקיינוס הארקטי והאנטרקטי וכל מיני כאלה. אז לפי רשי בעצם, מה הסוף, מה הראש? מה? הוא יראה לו, לא, הוא רצה להראות לו את הפלא. סוף חבוש לראשי, זאת אומרת שהוא מתבונן בסופו של דבר ביכולת האלוהית הכוללת, שהיא כוללת גם את האפשרות לחתוך את הים. אתה יודע, אומרים, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. לכאורה, המשפט הזה חסר היגיון לחלוטין. אין לך דבר יותר קל מקריאת ים סוף. זה בעיה בשביל מי שברא את הים לקרוא אותו. הוא ברא את הים, יכול לקרוא את הים, מה הבעיה? אז אכן היה צריך להיות שזה נורא קל, זיווגו של אדם. נכון? אלא השאלה, מאיזה צד אתה מסתכל? אם אתה מסתכל מצד הבורא, אז באמת זה קל. אתה מסתכל מצד הנברא, זה קשה. מכאן שכדי להתחתן צריך לתת אמון בחיים. אתה נותן אמון בחיים, אז אפשר להתחתן. מה? מה זה אמון בחיים? האמירה הישראלית המפורסמת, יהיה טוב. או סמוך. בסדר? ג' ויהי דבר השם. עליונה, שנית למור. קום. מה פירוש הביטוי קום הזה? קום, כמו שראינו בפעם הראשונה. כלומר, אתה צריך להתרומם על מצבך. קום. לך אל נינווה. העיר הגדולה. וקרא אליה את הקריה אשר אנוכי דובר אליך. קום לזה סבלנות אלוהית. כן? זה... ערך הפיים. אבל יש פה משהו יותר עמוק. אם יונה כל כך לא רוצה, זה מה קדוש הוא לא שולח מישהו אחר? שישלח מישהו אחר. אולי אין לו, אין מישהו מתאים בדור, יכול להיות משהו אחר. הוא לא רוצה לוותר על יונה. יונה זה אתגר בשביל הקדוש ברוך הוא. אחד שלא רוצה, בוא נשכנע אותו. כן? ויקום יונה. וילך אל נינווה כדבר השם, ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים. זאת אומרת שכדי להקיף את העיר צריך שלושה ימים. ויחל יונה לבוא בעיר, מהלך יום אחד. ויקרא ויאמר, עוד 40 יום,
זה יום כיפור. נכון? עוד 40 יום. מראש חודש אלול, עד יום הכיפורים. 40 יום. מה? לוחות שניים. כלומר, יש מה לעשות, אפשר להתהפך. ונינווה נהפכת. עכשיו, אפשר להבין את זה בכמה אופנים. נינווה נהפכת, היא תשמד, היא תהרס. או שהיא תעבור מהפכה. זו זה השאלה. כן. הוא הולך כדי להוכיח לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא לא צודק. בסדר? כן, הוא הולך, כן, הרי הוא לא השתכנע, אז למה הוא הולך? כן? זו השאלה ששואל יחיאל. התשובה היא, הוא רוצה להראות לקדוש ברוך הוא, הנה, אני אראה לך. הפעם, זה עבר, הכדור עובר אליך, אני עושה מה שאתה אומר, תראה מה קורה. יודעים שהוא לא השתכנע? רואים את זה בהמשך. שהשם לא צודק. שהוא לא צודק שהוא רוצה את התשובה. או שתשובה בכלל. חז"ל ריקחו את זה, תשובה של הגויים. אבל הוא בעצם רואים בהמשך שיונה מתנגד לרעיון התשובה בכלל. כן? טוב. מה? כי נהפכת זה לשון עבר, או הווה, נכון? כן, נהפכת, כלומר זה או עתיד, זה או הווה או עבר, נכון? לא תהפך. אבל אם אתה שם וו, ההיפוך, לפני נהפכת, זה עתיד. אז הוו של וננווה, זה כאילו וו ההיפוך לפני נהפכת. ונהפכת וננווה, כן? אתה יודע מה זה וו ההיפוך? כן, לא. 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 אז זהו, לכן מובן שאתה עונה כמו שענית. אם אני רוצה להגיד בעברית על מישהו שהוא עשה פעולה של אכילה בעבר, איך אני אומר? הוא? אכל. אכל. או, ואם אני רוצה להגיד בעתיד, הוא? יוכל. אז אכל עבר, יוכל עתיד. נכון? וכשאני אומר ויוכל, זה עבר, נכון? מה, הוו הזה, הוא נקרא וו ההיפוך, הוא הופך עתיד לעבר. ואכל וסבא ודשן, ואכל, הוו הזה הופך את העבר לעתיד. זו תכונה בעברית המקראית שנקראת וו ההיפוך. בסדר? עכשיו, אם אני רוצה להגיד שנינווה תהפך, אז אני יכול להגיד עוד 40 יום נינווה תהפך, או ונהפכת נינווה. הוו הופך את העבר לעתיד. עכשיו, כיוון שהוא רוצה להגיד את המילה נינווה לפני המילה נהפכת, אז את וו ההיפוך הוא מקדים למילה הקודמת. ונינווה נהפכת. נהפכת, אין דבר כזה הווה בעברית מקראית. יש או עבר או הווה, או עתיד, סליחה. או עבר או עתיד. על כל פנים, הוא לא רוצה שזה יהיה הווה בטוח, הוא גם לא רוצה שזה יהיה עבר. הוא רוצה להגיד את זה לשון עתיד. הוא צריך לשים וו ההיפוך, אבל כיוון שהוא רוצה להגיד את המילה נינווה לפני כן, אז לכן הוא שם את הוו קודם. הבנת? בסדר. בטוח? יש לך בוחן על זה עוד מעט. כן, מה אתה אומר? הוא יראה לו, עוד מעט. חכה, בשביל זה יש לנו סבלנות. הוא חוזר קצת בתשובה. הוא חוזר בתשובה לא מהשיפוט שלו, אלא הוא דווקא, התשובה של יונה היא תשובה זכה כל כך, שאין דוגמתה בעולם. הוא רוצה למות. זה התשובה שלו. הוא נגד החיים. מובן? נכון. הוא מנגד לרעיון של התשובה, כי התשובה היא השלמה עם החיים, ועם החיים אי אפשר להשלים. לכן הוא בן אמיתי. הוא בן של האמת. ולכן הוא גם יונה, יונה היא נאמנת, היא נלחמת גם, זאת ציפור אכזרית, היונה, כן? לא, למרות שעשו מזה סמל השלום, אין לזה שום קשר, כן. היא נלחמת, מאוד חריף, נגד מי שהתקרב לגוריה, לגוזליה, כן. איך
כי הוא אדם צדיק וקדוש. הוא אדם צדיק וקדוש, ולכן הוא מבטא את המוחלט. הוא מבטא את אחת המידות של הבורא, מידת הדין. בסדר? ויאמינו אנשי נינווה באלוהים. שאתה מבין, עוד 40 יום ונינווה נהפכת, 40 יום זה הזמן של מתן תורה. וזה הזמן גם לעבור שינוי. ויאמינו, וגם המבול היה 40 יום, 40 לילה. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים. למה הם האמינו? אבל כתוב שהם האמינו. אני רוצה להבין, בא מישהו ואומר, יקרה כך וכך, כולם פתאום מאמינים, מה קרה? אתה אוכל כל לוקש? הוא נביא, אז מה? אתה יודע כמה אנשים אני פגשתי שאמרו לי שהם נביאים? כשרואים נביא, יודעים שהוא נביא. אז למה עם ישראל, כשהוא שמע את הנביאים, לא עשה מה שהם אמרו? זה הקטע? אני חושב משהו אחר לגמרי. עם ישראל הרבה יותר חכם מהגויים. סליחה על הגזענות. כן? אבל זה מה שהמהר"ל אומר, שעם ישראל הוא עם כשעורף, הכוונה ששולט בהם השכל. כלומר, אתה לא תאכיל אותי כל לוקש. אתה אומר שאתה נביא? אתה נביא, מה פתאום? כן? אני רוצה הוכחות ברורות. לעומת זה, הגמרא אומרת, הגויים קרובי תשובה הם. כן, איך הנצרות התפשטה? הגיע איזה תלמיד של ישו לאיזה מקום מרוחק, וראה כמה ברברים מגיעים אליו, התחיל לעשות כל מיני תנועות משונות ומבט יראתי כזה של קודש. וואי, הם התרשמו מאוד, השתחוו לו, קיבלו את הנצרות. כן, הדאווין מנצח. זהו, אז זה אנשי נינווה, הם פוגשים אדם מישראל. נביא מישראל, אצל האומות זה מתקבל. אבל אומר המהר"ל, זה בגלל חולשה שלהם. בסדר? רכות הלב. לכן יש במדרשים שיונה לא רצה שיקטרוג על עם ישראל, שהנביאים מדברים עם ישראל וישראל לא שומעים, ואילו הגויים שומעים. אבל הקטרוג הזה הוא לא במקום, כי זה באמת נכון שזה מצד החולשה של הנפש של אומות העולם. והרי היה שיש חולשה אצלם, זה שהם מאמינים לאלילות, למיתולוגיה. ברור. כמו פיליפינים שמאמינים בנצרות, אנחנו נכנסייה ביום ראשון. לא יודע. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים, מגדולם ועד קטנה. כן. אלא מי זה? מי יש לך בנינווה? גויים יש לך בנינווה. אשור. כן, כן. גם פה אתה מרגיש יותר חלוקה בין סגנון של אנשים מאשר ישראל ואומות העולם. אבל גם בעם ישראל יש אנשים שיקבלו את מה שאני אמר כאן והיו צמים ולוקחים את כל מה שהוא אמר. וגם אומות העולם יש אנשים שהיו מקשים עורף. כן. מניין לך זאת? אין שם די צבי. לא, מהמציאות. גם בעם ישראל יש הרבה אנשים שעושים להם כמה תנועות והם... יש בעם ישראל כמה גויים. זאת אומרת, אנחנו למדנו הרבה מהגויים. למדנו גם את הסגנון הזה. אבל הרמב״ם כותב, כשמדבר על הכישוף, בהלכות עבודה זרה, אין ראוי לישראל שהם חכמים גדולים להאמין בכגון אלה. כן, זאת העמדה העקרונית. זה לא שאין אנשים פה ושם. אבל העמדה המרכזית של התודעה היהודית זה לדחות את זה. בסדר? כן, ודאי, בתור פרטים תמיד תמצא אנשים, יש גם עובדי עבודה זרה בישראל. כן, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה. הללו עובדים לאפיס, אוזיריס ואיזיס, ואלה יש להם חוט אדום מסביב ליד, ומחזיק מפתחות עם התמונה של הבבא סאלי. זאת אומרת, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה, זה נכון. בסדר? כן. מה ההבדל בין השלושה ימים של השינוי לבין 40 יום? כאילו, שניהם אבל הם יכולים להשתנות תוך שלושה ימים, ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים. בסדר? כלומר, זה מספיק שלושה ימים כדי לעשות תשובה.
וילבשו שקים מגדולם ועד קטנם. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסאו, ויעבר הדרתו מעליו, ויחס שק, וישב על האפר. עכשיו, כל הדברים האלה הם לא פעולות של תשובה. זה פעולות של אימה, נכון? צם ושם שקים, זה פעולות של אימה או של אבלות. זה התגובה הראשונית לאיום. זה לא שינוי בנפש. ויזעק ויומר. בנינווה, מטעם המלך וגדוליו למור. האדם ויומר בנינווה, המילה, השורש אמר, בערבית זה לצוות, נכון? האמר אל אלוהי, הציווי האלוהי, נכון? או אדם שעומד בראש נקרא אמיר. כן, אמיר המומינים, המצווה אל המאמינים. זה החליף. ויומר בנינווה, הוא ציווה בנינווה. כן, או ויומר המלך להעשות כן, במגילת אסתר. מה זה ויומר המלך? ציווה המלך. בסדר? ויומר בנינווה, מטעם המלך וגדוליו למור, האדם והבהמה, הבקר והצון. אל יתעמו מאומה, אל ירעו, ומים אל ישתו. לא הבנתי. מי אסור לו לרעות? כן, זה לא כתוב ככה. האדם והבהמה, גם האדם אסור לו לרעות. פסוק ח', והתכסו שקים האדם והבהמה. נכון? אז כבר גם הבהמות, הן מתחילות מנהגי אבלות. זה מגוחך לחלוטין. כלומר, לא מבינים בכלל מה צריך לעשות. הם מבינים שצריך לעשות צום ושק. אז מי? כולם. האדם והבהמה. גם האדם לא יראה. גם הבהמה תלבש שק. בסדר? ויקראו אל אלוהים בחוזקה. מה זה בחוזקה? זה, אתה לא צריך לצעוק. אתה לא צריך חזק לקרוא אל אלוהים. קווה אל השם. חזק ויאמץ ליבך. הם לא קצת קורא בחוזקה. וישובו איש מדרכו הרע ומנחמס אשר בכפיהם. וישוב איש מדרכו הרע ומנחמס אשר בכפיהם. כלומר, יש פה בעיה של בן אדם לחברו, צריך לחזור בתשובה. עכשיו, יש במדרשים שני כיוונים, שניהם קיצוניים. האחד אומר, החמאס אשר בכפיהם, אבל לא ממה שבבית. כלומר, אם מישהו גנב, מחזיר. מה שיש לו ביד, בכפו. אבל מה שהוא התמין בבית, את זה הוא לא מחזיר. זו תשובה חיצונית. יש אומר לו, הפוך. הם לא עשו תקנת מריש. נכון? תקנת מריש. כן, מריש. הם לא עשו תקנת מריש. מה זה תקנת? למה אתה לא שואל מה זה תקנת מריש? מריש זה קרש, זה קורה, זה קורה. מה זה הקורה הזו? זה בארמית. כן, מריש זה קורה. שאם אדם גנב קורה. עכשיו, יש לנו הלכה, וישיב את הגזלה אשר גזל. אם אני גנבתי ממישהו קורה, ושרפתי אותה, מה אני צריך להחזיר לו? כסף. כי כבר הקורה לא קיימת. אבל אם הקורה קיימת, אני צריך להחזיר לו את הקורה עצמה, לא כסף. עכשיו, יש פה בעיה. אם אדם גנב קורה, ובנה מזה את הבית שלו, וזה מחזיק את כל התקרה. עכשיו, אם הוא צריך להחזיר את הקורה, הוא צריך להרוס את הבית שלו. אז עשו תקנה, מפני תקנת השווין, כדי שאנשים לא יימנעו מלחזור בתשובה, שאם מישהו עשה את זה, שמשלם את הכסף. למרות שדין תורה שהוא צריך להחזיר את הקורה, חכמים תקנו שיחזיר את הכסף. במקרים כאלה. והם שברו את התקרות, שמי שגנב קורה, יחזיר את הקורה. כלומר, בכל מקרה זה קיצוני או לכאן, או לכאן.
אין שם אותה ההבנה האינטימית של היחסים עם אלוהים שאנחנו מוצאים בעם ישראל. מי יודע? כן. לא, תשובה מוגזמת שבא להרוס את החיים. כלומר, מול האלוהים אתה באימה. אין פה אהבה. לכן הם לא חזרו אל השם, חזרו אל האלוהים. שבירת הכלים. לא, זה לא זה, שבירת הכלים, אבל לא, לא משנה. אתה יכול להגיד ביטוי כזה אם אתה רוצה. טוב. מי יודע ישוב וניחם. האלוהים, ושב מחרון הפה ולא נובד. כן, זה, רואים את זה בכל התפיסה המיתולוגית. התפיסה המיתולוגית היא שהאל כועס על האדם, הוא עוין את האדם. הוא רואה באדם יריב. כן? כל הסיפור של פרומטאוס. כן? שהאלים כועסים על זה שפרומטאוס מסר את הסוד של האש לאדם. כן? האדם עכשיו מסוגל לטכנולוגיה, לכל מיני אומנות. זה נורא והיום, האלים כועסים. כן? כלומר, אין פה ידידות. לעומת מה שכתוב בתנחומה. איך האדם קיבל את האש? הקדוש ברוך הוא הגיש לו שני אבנים ואמר לו שפשף זו בזו. כשיש בכל זאת דבר מעניין, למה הקדוש ברוך הוא כבר לא נתן לו לפיד בוער? שייתן לו לפיד בוער. הוא רוצה את השותפות של האדם ביצירת האש. כן, זה סימפתיה אלוהית. סימפתיה של אלוהים אל האדם, שמולידה גם סימפתיה של האדם אל האלוהים. כמיים הפנים על הפנים. בסדר? אז זה מה שאומר כאן. אבל אצלם זה לא ככה. אצלם, האל הוא רגיל להיות בכעס על בני האדם, ואפשר לראות את זה גם באופן שבו מסופר המבול בעלילת גלגמש. נכון? בעלילת גלגמש, איך קרה המבול? האלים השתוללו, ואז הפילו את הרקיע. בסדר? בתורה, איך מתואר המבול? בני האדם היו רעים, אז הקדוש ברוך הוא הביא את המבול. יש איזו נוסחה מוסרית שמסבירה את זה. כן. לא הבנתי כלום. האם סימפתיה אלוהית? טוב השם לכל, מה המשך? ורחמיו על כל מעשיו. כן. טוב. וירא האלוהים את מעשיהם. כי שבו מדרכם הרעה. וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם, ולא עשה. עכשיו, הדבר הזה הוא חמור מאוד. זה הופך את יונה לנביא שקר. לך תסביר את זה לגויים עכשיו. כן, כלומר, זה אנחנו יודעים, אבל לך תסביר לגויים, אני אמרתי לכם, אבל זה היה בצחוק, בכאילו כזה, רק כדי לראות אם אתם חוזרים בתשובה. זה רציני זה. בתפיסה של הגויים אין דבר כזה, אלוהים זה מוחלט. אם זה מוחלט, זה כמו חוקות הטבע. עם חוקות הטבע אתה לא משחק. חוק הגרביטציה תמיד יישאר. ופתאום אתה אומר, עשינו תשובה, זה עובד. הם עשו תשובה כי יונה אמר להם שזה יעבוד. וזה באמת עבד. אבל זה מתאר אותו כאחד לא רציני. אבל לא רק זה. טוב, כנראה שכזה הוא לא אכפת לו מיונה, אם כולם חוזרים בתשובה. יש עוד דבר מעניין, וירא אלוהים את מעשיהם, לא את אמונתם. כן? זה בניגוד לתפיסה הנוצרית, שהאמונה היא זו שמושיעה את האדם. ביהדות המעשים הם מושיעים את האדם. פרק ד', וירא אל יונה רעה גדולה ויחר לו. הוא לא אוהב את זה. עכשיו הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הוא לא מסתפק בזה שחרה לו, הוא עכשיו בא בטענות. עכשיו הוא מוכיח לקדוש ברוך הוא, תראה, והתפלל אל השם ביום האנה השם, הלא זה דברי עד היותי על אדמתי, על כן קידמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום, ערך אפיים רב חסד. מה חסר? באמת.
וניחם על הרעה. זאת אומרת, תראה מה שעשית. אתה ויתרת על דבריך. איך אפשר לקבל את המצב הזה? איך, מה המילה הראשונה שהוא אומר? והתפלל להשם ויומר? מה המילה הראשונה שהוא אומר? ענה. מה פירוש המילה ענה? ענה זה איפה, כן. זה לא ענה באלף. ענה השם, איפה השם? או לאן הולכים? אתה תראה מה שעשית. קיבלת את התשובה השטחית, המצחיקה, האמתנית הזאת של אנשי נינווה, ואתה ביטלת את דבריך. אתה לא אמת. אתה אל רחום וחנון ורב חסד. וניחה על הרעה. זה סקנדל. אם אלוקים זה מידת הדין, אז אלוקים, והשם זה לא מידת הדין. נו, אז מה? אז השם כן נפח, זה לא מתאים לדבריו של יונה. זה לא מתאים אל השם. כי השם, למי הוא מתגלה? למי שראוי. והם ודאי לא ראויים, אנשי נינווה. ואפילו תשובה כזאת הקדוש ברוך הוא מקבל. לכן יונה אומר, בוא נגמור עם הסיפור הזה, ואתה השם, קח נא את נפשי ממני. כי טוב, מותי מחיי. זאת עמדה קבועה של יונה מתחילת הסיפור ועד עכשיו. מה יותר טוב למות מאשר לחיות? הנה, זה ההוכחה. כי החיים משלימים עם אנשי נינווה. הם אנשים רעים, הם בסוף גם עתידים להיות אויב של עם ישראל, גם לא חזרו בתשובה מן העבודה זרה. סך הכל רק מן החמאס אשר בכפיהם. כן? כלומר, לא נעשת תשובה לעומק. ואתה קיבלת, אז טוב מותי מחיי. אני אוהב יותר את המוות, זה הרבה יותר טוב שם, יותר מוחלט, יותר מסודר, יותר נקי. זה בניגוד אליו כאילו? בניגוד לתימון המתפיקי שלו, אז הם... כן, מה הם שווים אלה? כן? ויצא יונה מן העיר. מה? סליחה, כן. דילגתי. ויאמר השם, שהתשובה היא מדהימה. ההיטב חרה לך. כלומר, אפשר להבין את זה ככה. באמת זה מרגיז אותך? או האם ההטבה זה דבר שחורה לך? הוא אומר, קדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך. בוא נתמודד. ויצא יונה מן העיר. וישב מקדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, וישב תחתי הבצל, עד אשר יראה מה יהיה בעיר. זאת אומרת שאתם רואים פה מהאווירה המאוד רטובה של פרק ב', פה אנחנו עוברים לאווירה מאוד יבשה של פרק ד'. הכל מאוד יבש שם. כלומר, אם החיים לא שכנעו את יונה, המים, הרטיבות, אולי היובש ישכנע את יונה. הוא נראה. ויש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל, כלומר, יש שמש. זה אחרי יום כיפור גם. נכון? אז צריך לעשות סוכה. עד אשר יראה מה יהיה בעיר. אגב, יש אומרים מה שקרה לעיר שבאמת חרבה. וימן השם אלוהים דג גדול, לא, הפעם זה קיקיון. אז זה אותו רעיון. הקדוש ברוך הוא מנסה מכל מיני כיוונים. כן. מה זאת אומרת שהיא חרבה? הרי גם לפני כמה שנים אמרנו שהקדוש ברוך הוא צלח להם. נכון. ובסוף היא חרבה. למה? היה לה עוד עבירות. כן. וימן השם אלוהים קיקיון. ויעל מעל ליונה להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו, וישמח יונה על הקיקיון, שמחה גדולה. סוף סוף, משהו התחיל לזוז, בוא נראה. וימן האלוהים תולעת, בעלות השחר למחורת, ותח את הקיקיון ויבש. עכשיו, מה קרה עם הסוכה אגב? יבשו עצי הסוכה. לכן הוא צריך קיקיון. כלומר, חם מאוד. מה זה החום הזה? זה הגילוי של האמת. אמר אביי, אין גהינם לעתיד לבוא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה. מה זה חמה? זה מה שמאפשר לראות. יש נרתיק. הנרתיק מונע מלראות.
לעתיד לבוא מתגלה האמת. אז זה מה שקרה אז, נתגלתה האמת. ויהי כזרוע, ותח את הקיון ויבש, ויהי כזרוע השמש והימן אלוהים, רוח קדים חרישית, ותח השמש על ראש יונה, ויתעלף, וישאל את נפשו למות, ויומר, טוב מותי מחיי. עכשיו, הטוב מותי מחיי זה כבר לא השקפת עולם, זה תולדה של הכאב. אז זה כבר ההתחלה של המודעות של יונה אל עצמו. זה בספר אמונות ודעות לרבי סעדיה גאון, מאמר ראשון, השיטה ה-13, שיטת העיקשים. מה אומרים העיקשים? שאין שום חוש, אין שום מדע, אין שום אמת. אומר רב סעדיה, מה צריך לעשות לאנשים האלה? לתת להם מכות. על ידי שיגיד, למה אתה מכה אותי? אז הכרת במכה, בכאב. מכאן ואילך נמשיך. כן? עכשיו מעניין, מה קורה, רב סעדיה אומר, ומה קורה אם הוא לא מקבל? אחרי שנתת לו את המכות. הוא לא מקבל. אומר רב סעדיה, אז יש להתייאש. זה מעניין, כי זה אומר שיש גבול לרציו. אתה יכול להגיע עד גבול מסוים, אבל אם הוא מסרב, שמה זה נגמר. כלומר, יש נכות של הפילוסופיה. היא נעצרת בסירוב של העיקש. בואו נראה מה קורה פה. כן. זה גם נכון. כלומר, כל מה שאתה יכול לעשות זה לתת מכות. זה מה שנשאר. כן. אבל אולי זה יעזור, כן? המכות יחזירו אותו. אולי. כן. ויאמר אלוהים עליונה, היטב חרה לך על הקיקיון? ויאמר, היטב חרה לי עד מוות. ויאמר השם, אתה חסת על הקיקיון? אשר לא עמלת בו ולא גידלתו, שבן לילה היה ובן לילה עבד. אז יש לך חולשה אנושית. יש לך חולשה אנושית? אתה כבר צריך להסכים איתי עם ככה. ואני לא אחוס? על נינווה העיר הגדולה? אשר יש בה הרבה מ-12 ריבוא אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו, ובהמה רבה. נו, ו? מה צריך יונה לומר? צודק, תחוס, נכון? מה קורה פה? ספר נגמר. ספר. זאת אומרת, מה יונה ענה? הוא לא ענה. כלומר, הוא נשאר בעמדה שלו. שעמדה שלא, כן, שלא מסכים, ואני לא אחוס, אולי באמת לא תחוס. עכשיו, בילקוט שמעוני כתוב, שאחרי, על הפסוק הזה, מיד נפל יונה על פניו, ואמר, אנהג עולמך במידת הרחמים. עכשיו, למה הילקוט שמעוני אומר את זה? כי הילקוט שמעוני לא יכול להשלים עם זה שיונה לא משלים. הילקוט שמעוני נכתב עבורנו. לא, כי זה לא טענה שכלית. זה סך הכל טענה רגשית. רחמנות. רחמנות זה לא דין. עכשיו, כשאנחנו קוראים את יונה בבית הכנסת, במנחה של יום הכיפורים, מוסיפים שם שלושה פסוקים ממיכה, נכון? מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, לשארית נחלתו, לא יחזיק לאדפו, כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליר במסעות ים, כל חטאותם, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מקדם. מה זה? זה 13 מידות של רחמים. והשומע את ההפטרה, חושב שזו התשובה של יונה. כלומר, יונה כאילו עונה, בסדר, 13 מידות הרחמים. אבל זה המסורת של קריאת ההפטרות שהכניסה את זה. אבל הנביא לא הכניס את זה. אז הוא נשאר בעמדה שלו, הוא נגד התשובה. כן. בפסוק יהודה שם כאילו אומר לו, אתה חסת על הקיקיון. נו. ולכאורה, אבל הוא לא באמת ריחם על הקיקיון, זה היה משהו אגואיסטי שהוא. נכון, נכון. כלומר, הוא אומר, אתה אפילו על הקיקיון לא חס. אתה חס על עצמך.
אבל הוא לא רוצה להגיד לו את זה ככה. הוא אומר לו, חסת על הכיקיון. בסדר? אז זה הקטע, שאומר שבסופו של דבר יונה לא מסכים. עכשיו, זה מראה בתוך הנביאים, מהי העמדה של הנביאים. העמדה של הנביאים היא עמדה של אמת. מה שהוא חווה, את זה הוא אומר. הוא לא יכול להגיד אחרת. עכשיו, בבית המדרש, מן הסתם שיונה ילמד גם על הערך של התשובה וכו', אבל זה לא מעניין אותו, זה לא שייך לנבואה שלו. עד כאן להיום.